וילד צריך לדעת, אבא זה לא רק מי שמביא כסף. אבא הוא דמות ערכית, אבא הוא דמות מחנכת, הוא דמות שלומדים ממנו. לומדים ממנו אורחות חיים, לומדים הנהגה. חשוב מאוד בכל בית שיש בו ילדים, שיהיה כיסא מיוחד לאבא, שונה מכל הכיסאות שבסלון, כיסא מיוחד עם ידיות. יש את הכיסאות הרגילים, כיסא מיוחד עם ידיות בראש השולחן. כיסא מיוחד עם ידיות לאמא בראש השולחן השני. יש אמהות שלא אוהבות את זה, אז לא, אבל לפחות לאבא. כולם יודעים זה הכיסא של אבא. ערב שבת בקידוש, אבא יושב שם. הילדים רואים בו דמות. אם ילד בן 3, בן 5, עולה יושב על הכיסא הזה, האמא מלטפת אותו, חמוד של אמא, זה כיסא של אבא, לא יושבים על הכיסא של אבא. לא שאנחנו צריכים את הכבוד הזה, אבל לחינוך של הילד, ילד שבגיל 5 הוא למד שלא יושבים על הכיסא של אבא, בגיל 10-15 הוא יחשוב פעמיים אם להרים את הקול על אבא, להתחצף. כי אבא הוא לא מישהו שהולך עובד מביא כסף ואני בקושי מכיר אותו ויודע רק לצעוק עליי, כמו שיש לצערנו בתים כאלה. אבא הוא דמות, עושה את הקידוש בליל שבת. אחרי הקידוש, נטילת ידיים, יושבים יחד, סעודת שבת.